כל החלקים בכספת כמובן. מחר בבוקר נחזיר אותם למשרדים. זהו, אני לא מצפה שיהיה איזה אקשן פה הערב, אבל רק, אתה יודע, לפקוח עיניים ליתר ביטחון. המשנה הותאמה בהצלחה. תתכוננו, זה תכף קורה. יאללה, נכנסים. מה קורה? לא יודע. אני ואבא נחיה ביחד עד 120. אם לא יותר. וגם נריב קצת מדי פעם. פחות, נשתדל פחות. אנחנו בהחלט נשתדל. מה זה היה? גבי? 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 מה קרה? גבי, אתה בסדר? מה קרה? החלקים לא פה. מה לא? אני לא מאמין שזה קורה לנו. אני לא מאמין. גבי, אתה בסדר? כן, חוץ מזה ששלושה אנשים קפצו עליי. שלושה אנשים? שלושה אנשים? יואו, איזה פחד. טוב. טוב, אנחנו חייבים להודיע לעמוס. לא, זה בסדר, זה אחריות שלי, אני אתקשר לעמוס. לא לגעת בכלום. שלא נשאיר טביעות אצבעות או סימן. בואו נצא מכאן. קדימה, בואי. יש 3 פושעים בתוך הבית שלנו. מלחיץ. לגמרי. טוב, לפחות נשאר חלק אחד בזכות המכונה. אני לא מאמין, איזה פיתות יצאנו. תודה רבה. ומה זכינו? עכשיו אני קולט למה המכונה לא החזירה אותנו אחורה בזמן מוקדם. כי המצאנו ריב. זה לא היה ריב אמיתי. אז המכונה לא יכלה להחזיר אותנו הזמן הזה, כי אין זמן כזה. וואלה, איך לא חשבנו על זה? יואו, באמת יצאנו פיתות. טוב, בואי נחזיר את החלק לאבא ואמא. נשמח אותם במשהו אחד מכל התסבוכת הזאת. יאללה. אבל עמוס, תקשיב עד הסוף, אני אומר לך שהם היו 3. מה אתה רוצה שאני אעשה? למה אתה צועק, עמוס? כן, גם חטף מהחוטפים, גם חוטף עכשיו מעמוס. חכה שהוא יסיים את השיחה, לא נעים לצאת עכשיו. נכון. תקשיב, עמוס, אני שמרתי כמו שצריך, הם הפתיעו אותי. איך לעצור? 1 פרץ מהדלת, 2 קפצו מהחלון. מה אתה רוצה שאני אעשה? אני יודע בשביל זה שלחת אותי. כן, אבל תבין, לא היה לי מה לעשות. אתה יכול להסתדר עם 3 אנשים בבת אחת? כן, אתה משלם לי בשביל להיות שומר. אבל מה אתה היית עושה אם היו מתנפלים עליך בבת אחת? לא. מה פתאום? טוב, נדבר במשרד. ויאללה, בוא. אותרה משנה. אני לא מאמינה. המכונה התרה משנה לפי הריב של גבי. תשכחי מזה, אנחנו הולכים עכשיו להחזיר את החלק. תקשיב, אבל אם אנחנו מצליחים להתאים את המשנה, אז יש מצב שאנחנו חוזרים לזמן של הפריצה. תחשוב על זה. אולי נצליח לעשות משהו. אביגיל, אמרנו שאנחנו מפרקים את המכונה ומחזירים את החלק לאבא. אבל אמרנו את זה לפני כל הבלגן. זה מקרה חירום. יש לנו פה הזדמנות לעצור את הגנבים ולהחזיר את כל החלקים. תביא רגע. זאב אחד אינו אונס, 2 זאבים אונס. רבי יהודה אומר, בשעת משלחת זאבים, אף זאב אחד אונס. 2 כלבים אינם אונס. ידוע הבבלי אומר משום רבי מאיר, מרוח אחת אינו אונס, משתי רוחות אונס. הליסטים, הרי זה אונס. הארי והדוב והנמר והברדלס והנחש, הרי זה אונס. מתי? בזמן שבאו מאליהן, אבל אם הוליכן למקום גדודי חיה וליסטים, אינו אונס. יש פה ליסטים, זה גנבים, לא? כן. נו, אז זה בטח קשור. טוב, בוא נקמת את המשנה. יש פה מלא אונס ואינו אונס. אולי זה משנה שקשורה לדינים שלמדנו, על השומרים. הרי למדנו שלפחות לגבי חלק מהשומרים. אם הנזק היה באונס, אז השומר פטור, אבל אם זה היה לא באונס, אז השומר חייב.
וואלה, גדול, נועם. יואו. אז אונס ואינו אונס זה מילות דין. עכשיו, יש פה שני אומרים. רבי יהודה אומר, וידוע הבבלי אומר משום רבי מאיר. לדעתי כל שאר המשפטים זה מקרים שבהם לפני הדין. אחלה, נשאר התרשים. טוב, בוא נחפש שיעור על המשנה הזאת. אוקיי. הנה, מצאתי משהו. בבא מציע, פרק ז', משנה ט'. אנחנו ממשיכים בדיני שומרים. אנחנו למדנו ששומר שכר חייב בגניבה ואבדה, והוא פטור באונס. עכשיו, גניבה או אבדה זה לאו דווקא כשגנבו לו או כשעבד, זה כל מיני דברים דומים, כל נזק שהשומר יכול היה למנוע אותו. אם הוא היה שומר ברמה סבירה, הוא היה מצליח למנוע אותו, ולכן הוא חייב. לעומת זאת, אונס זה דבר שאנחנו לא מצפים ממנו לשמור בצורה כזאת, זה משהו לא צפוי, ולכן במקרה כזה הוא פטור. המשנה מנסה להביא מקרים שאנחנו צריכים להבחין בהם האם הם דומים יותר לגניבה ואבדה ואז הוא חייב, או האם הם דומים יותר לאונס ואז הוא יהיה פטור. מה המקרה והדין הראשונים? זאב אחד אינו אונס. הכוונה למקרה שבו הרועה היה עם העדר בתוך המרעה. פתאום הגיע זאב וטרף כבש או עז. זה לא נקרא אונס, כי השומר צריך לדעת להתמודד עם זאב ולמנוע ממנו לפגוע בצאן. הבנתי, אז בגלל זה כתוב בהמשך שני זאבים אונס. כי אם שני זאבים באים יחד, הרבה יותר קשה לגרש אותם. נכון מאוד. המקרה של זאב אחד דומה יותר לגניבה ואבדה. המקרה של שני זאבים דומה יותר לאונס, כי זה כבר דבר שקשה להתמודד איתו, ולכן הרועה פטור. ומה דעת רבי יהודה? רבי יהודה אומר, בשעת משלחת זאבים, אף זאב אחד אונס. מה זה משלחת זאבים? נשמע מפחיד. זה באמת מפחיד. בדרך כלל זאבים לא מתקרבים ליישוב של בני אדם. אבל לפעמים יש מצב שהזאבים לא מוצאים אוכל בטבע, ואז הם נהיים רעבים. וכשהם נהיים רעבים, הם נהיים תוקפניים, מפחידים. זה נקרא זמן של בשעת משלחת זאבים. באמת מפחיד. נכון. במקרה כזה, בגלל שהזאבים נעשים יותר תוקפניים, יותר מסוכנים, הם עלולים לתקוף את הרועה בעצמו. רבי יהודה אומר, בזמן הזה אפילו זאב אחד, הרועה פטור. זה נחשב אונס, כי אם הרועה נסה לגרש אותו, מה יכול לקרות? שהזאב יתקוף ויפצע את הרועה. משנה מעניין בחרת לנו. חכה, תכף נגיע לליסטים. זה בטח קשור אלינו. כולי ציפייה. מה המקרה והדין הבאים? שני כלבים אינם אונס. שני כלבים אינם אונס כי זו חיה פחות מסוכנת בדרך כלל מזאבים. ולכן אנחנו מצפים שהשומר ידע להתמודד איתם, ולכן הוא חייב. אבל יש פה מחלוקת. ידוע הבבלי אומר, משום רבי מאיר, מרוח אחת אינו אונס. משתי רוחות אונס. נכון מאוד. לדעת ידוע הבבלי, תלוי איך הכלבים באו. אם הם שניהם באו מכיוון אחד, אז באמת זה לא אונס. הרועה היה צריך להתמודד איתם. אבל אם הם באו משני כיוונים שונים, קשה מאוד היה לרועה להתמודד, ולכן הוא פטור. אתם יודעים מה זה מזכיר לי? זה מזכיר לי, למשל, את מלחמת יום הכיפורים. זו הייתה מלחמה בשתי חזיתות. המצרים הגיעו מדרום, הסורים הגיעו מצפון, מאוד היה קשה לצה"ל להילחם גם כאן וגם כאן. אותו דבר הרועה. פתאום הגיע כלב מכאן וכלב מכאן, משני הכיוונים, וואו, הוא לא יודע מה לעשות, ולכן הוא פטור. מה המקרה הבא? הליסטים הרי זה אונס. ליסטים, הכוונה שודדים. במקרה כזה, הם יכולים לתקוף את הרועה, לפצוע אותו, ואנחנו לא מצפים שהרועה יסתכן. לכן זה נקרא אונס. כך גם במקרים הבאים. הארי והדוב, והנמר והברדלס והנחש, הרי זה אונס. גם פה מדובר על חיות טורפות, חיות מסוכנות, הן יכולות לסכן את הרועה.
לכן אנחנו לא מצפים מהרועה להתמודד איתם, ולכן הרועה פטור. אבל יש המשך למשנה. מתי? בזמן שבאו מעליהן. נכון מאוד. המשנה מוסיפה תנאי. שודדים, חיות רעות, זה אונס. אבל לא תמיד. אם החיות או השודדים באו למקום שבו היה רועה עם הצאן, אז באמת זה נחשב לאונס והרועה פטור. אבל אם הוליכן למקום גדודי חיה וליסטים, אינו אונס. אם הרועה הוליך את הצאן למקום שידוע שיש שם כנופיות של שודדים, או למקום שידוע שיש שם חיות טורפות ורעות, במקרה כזה זה לא אונס, כי הרועה הכניס אותם למקום מסוכן, ולכן זו פשיעה, והוא יהיה חייב. טוב, אז כנראה שגבי הוא כמו רועה צאן במשנה, והוא שומר שכר, והמקרה הוא שבאו ליסטים. ולפי מה שלמדנו, במקרה של ליסטים, אז הוא פטור, זה כמו אונס. רגע, אבל אולי זה נקרא שהוא הכניס את עצמו למקום סכנה? לא נראה לי. תכלס, בשביל זה הוא שם. זה לא נקרא שהוא הכניס את עצמו למקום סכנה. אם קפצו עליו 3 אנשים וקשרו אותו, מה הוא יכל לעשות? לדעתי הוא פטור. המשנה הותאמה בהצלחה. זה עבד! אנחנו משוגרים לזמן שהם פרצו! לקרונו, 5 שניות לשיגור. לאן לקחת אותנו הפעם? אולי עוד נצליח לעשות משהו. אוקיי, אני אטפל במני במאוד יד בעזה. תגיד, השתגעת? מה נתקעת? נראה שאני הולך להתעסק מהמשלחת זאבים הזאתי. קלות. הכל בפנים. הופה. נותרו 2 דקות לפתרון הסכסוך. תראו מה יש לנו כאן. ילדי התופסת. ממי אתם בורחים הפעם? קומו. קדימה! מה זה? מה זה הצעצוע הזה? אתם משחקים בשוטרים וגנבים? שוב פעם דחפתם את האף שלכם למקום הלא נכון. ראיתם דברים שלא הייתם אמורים לראות, ולכן אתם באים איתי. עשה, אתה קצת מגזים, הם רק ילדים. אל תדחוף את האף שלך. קדימה! עשה, באמת יש הבדל בין לגנוב כמה חתיכות נחושת לבין לחטוף ילדים. תפסיקו לדחוף את האף שלכם לעניינים שלא שלכם, לפני שאני מטפל גם בכם, אה? קדימה! מה קורה כאן? מה אתם עושים פה? מה זה? חבורה של כל הפושעים ביחד? ממש מצא מין את מינו. שקט! אף אחד לא זז, אף אחד לא נושם. עמרם, טוב שאתה פה. אני חושב שזה יהיה רעיון מעולה אם אתה תתיישב. תעזור לי קצת להרכיב את המגילה. בלי קונצים. תזדרז. רגע. את החלק האחרון תשאיר לי. חיכיתי הרבה זמן לרגע הזה. תזדרז, נו. תזדרז. רגע. לא זוז.
מה זה? איפה החלק האחרון? מה עם החלק האחרון? נו? מה? לא כדאי לכם להתעסק איתי. אין לי סבלנות. אם אתם לא רוצים שזה ייגמר רע, איפה החלק האחרון? החתיכה האחרונה נמצאת בתוך המכונה שהילד בנה. קח אותה, קח את המגילה ותסתלק מהבית של זה. יפה. אני רואה שקיבלת שכל, אה? לפחות למישהו כאן יש שכל. גבירותיי ורבותיי, אני שמח לבשר לכם שאתם עדים לרגע ההיסטורי שבו אסא כספי משלים את המגילה ומגלה את הסוד הגדול שמאחוריה. רוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מהירה אך משונה, מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון ובוא שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קום דת